שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של היי מיינקראפט. אני דוד ופה איתי ניתאי ועידו. היי. וכמו שאתם רואים כתוב כאן FDB, לתת לניתאי לדבר. אוקיי. תן לי. אז כן. רשמתי את זה על פתק. יש לנו מספר פרקים בערוץ של סדרת FDB. אנחנו נהנים ממנה. כן? אני דוד וידאו מאוד נהנים לצלם את הסדרה, אבל שמנו לב שהיא קצת משעממת, אין מספיק הרפתקאות ואנחנו לא מתקדמים לשום מקום. אז התחלנו, החלטנו להפסיק את הסדרה הזאת לטובת סדרה אחרת. דבר ראשון, כאילו, זה נעשה מאוד קשה לערוך את כל הסרטונים, כי זה סרטונים של חצי שעה וצילמנו אותם בכל הזדמנות שהייתה לנו, כי ניתאי הוא בחור עם לוז צפוף מאוד, אז צילמנו הרבה סרטונים ולא תמיד היה לי זמן לערוך אותה. אז כאילו, כן, ממש לגמרי. הפעם נעשה פחות סרטונים, נעשה סרטון, נערוך אותו, נעלה אותו, ואז נעשה עוד סרטון, נעלה אותו. אז אוקיי, אז מה? איזה נערוך? אתה עורך. כן, נעלה. לא, בעצם ניתן לצלם את זה. כן, ניתן לצלם את זה, לא אני. אני... אז החלטנו לצלם סדרה חדשה, עידו תוריד את ה... לא, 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 רגע! רגע, לא, לא! לא משנה. כן, הגזיט, הגזיט. סדרה שהחלטנו לצלם. אנחנו נתחיל אותה בקרוב. להגיד על הסדרה גם עוד החדשה שאנחנו רוצים לעשות? לא, אמרנו כבר שאנחנו מתכננים גם לעשות סדרת בנדינג, בנדינג. של סורווייבל בנדינג, אבל זה כאילו לא ממש עכשיו, אולי... ומי ששאל מה היה רשום בשלט, דוד? עד היום שם FTV, סמיילי והשלט קטן גם. אני נפל לפה. כן, היה כתוב אולטימייט. כן. פשוט לא היה לנו מקום, אז קטנו בשלט. כן. תראו איך עשיתי סמל יפה, תראו את זה. נכון, נכון, כמו תאר. אז הגזיט, מי שלא מכיר, זה מודפק לגרסה 1.5. אוי, זה נורא. 1.5.2. זהו, זה התגנמות בגרסה. והיא סובבת בעיקר... הרפתקאות. סביב המוד... כן, בהרפתקאות, סביב המוד Better Dungeons. Dungeons זה הרבה מובים ו... המון דברים. פחות נכונות ודברים משעממים, יותר רבות קרות. יש אינקרס קונסטרקט, אבל שזה המוד השני הכי אהוב עליי. מה הוא בהכי אהוב? אורספאונד זה המוד הכי אהוב עליך? לא, אופן בלוקס. טוב, אז כן, אז יש לכם הרבה למה לצפות. דוד, עמוד מולי, דוד, עמוד מולי, איפה אתה? עמוד מולי. תעמוד. עמוד מולי. זה לא נראה טוב. קוריאה. אוקיי, אז... כן, פה צילמנו את 100 סאבסקרייברים. אני אצא מ-F1 פה. וואלה, לא רואים, לא רואים. תודה שצפיתם. תשאו לנו לייק, קומנט וסאבסקרייב. ולהתראות.